לא הדתיים, לא האשכנזים ולא עינת שרוף. מי שיכריע את הבחירות הקרובות, התימנים. מי הם אותם תימנים ועבור מי יצביעו? הקלפי הנודדת בראש העין. האם צריך לשריין מקום בכנסת לתימני? כן, למה לא? לכל העדה מגיע לה שיהיה לה נציג בכנסת. בבקשה. תימנים אוהבים גת? כן. מלאווח? כן. שאלות של כן ולא? כן. הכללות גסות? לא. כן? לא. לא? כן, לא. התלבטת. אתה מבלבל אותי, איך אני לא אתלבט? אמור לי למי אתה מצביע, אבל כדי לא לעשות תעמולה אסורה, בפנטומימה. זה לא היה מספיק ברור, אנחנו לא מבחינים בניואנסים, אולי תהיה יותר פיזי. מה, אתה מצביע לציפור? לכיסא נדנדה? לביבי נתניהו. אל תגיד, אבל במילים תעשה רק כאילו בתנועות. וזה הזמן לקלפי הנודדת. באמצעות קופסה, כמה פתקאות ומישהי שטוענת שהיא מכירה תימנים, נדע בדיוק מי ינצח במאבק על הקול התימני. האם היית מצביעה בקלפי הנודדת אם היית יודעת שהפרגוד מיוצר בסין? איך אתה מסביר את זה שבקדימה אין אף אחד שהוא גם בעשירייה הראשונה וגם בעשירייה השנייה? אני לא יכול להסביר לך את זה כאדם, הוא יש לו את המחשבה שלו והוא חושב מה טוב לו. האם לא הגיע הזמן להחליף את הפרגוד בתריס ונציאני? כן. לא יודע מה אני עושה, מה אני מדבר על זה? אני צריך זה ראש ממשלה, לא צריך מלחמה שלום, הכי טוב במדינה. זהו. האם תימני מצביע מתוך אימפולסיביות או מתוך החלטה של רגע? תלוי. האם אפשר לסמוך על התימנים כשהם נמצאים מאחורי הפרגוד והמבין יבין? תראה, כל פוליטיקאי, תסלח לי שאני אומר לך, אני לא מזלזל, אם הם לא יהיו שקרנים וגנבים, הם לא יכולים להיות פוליטיקאים בשום אופן. הבוקר ציפי לבני הגישה הצעת חוק שאוסרת משאלי רחוב. מה תגיד? מה שהיא אומרת, היא לא צודקת. מדוע? מדוע אתה בעד משאלי רחוב? משאל רחוב זה טוב, שאנשים ידעו פחות. אבל בינינו התקשורת עושה צחוק מאנשים. לא, זה לא... האם כתבים עושים חוכה והתלולה מאנשים? לא נותנים להם לדבר. אני לא יכול... אל תענה לי בכלל. אני לא עונה כי ציפי לבנת. איך קוראים לה? ציפי לבנת? איך קוראים לה? לבנת? ציפי לבנת. נכון, ציפי לבנת. כן, היא תהיה הגבר של הממשלה. מדוע את אומרת שציפי לבנת יהיה הגבר של הממשלה? היא אחלה גבר. יש לה ביצים. מבחינה מטאפורית או שבפועל דה פקטו יש לה אשכים? אדוני, מילה לסיום הכתבה? שתצליחו. מספיק טוב לנו. כאן דודו ארז מחזיר את השידור לזכיין.